זה הכל להרוויח מיליארדים. זה לא נשמע. לא נכון. חברות התרופות והחוקרים בתרופות עושים את זה לשמה. ולא בשביל כסף, גם בשביל כסף. גם בשביל כסף וגם לשמה. ואתה ידידי המקשה. אתה עובד חינם? אתה מורה חינם? אתה בדרך חינם? אז יש תשובת רבינו מנוח. מי שעושה מצווה לשמה ולא לשמה, כדי להתפרנס, זה נקרא לשמה. על מה הוא מדבר? אדם רץ ממקום למקום למכור תפילין. אנשים לא היו להם תפילין. פלא גדול, לא היו להם תפילין. הסמן כבר כותב על זה. אנשים חושבים שתפילין זה חומרה לצדיקים. כמו שיש היום חושבים שטלית קטן זה חומרה לצדיקים. טוב, בצפון אפריקה גם הצדיקים הלכו בלי טלית קטן. אבל האשכנזים זה... זה נקרא לשמה. תשובת רבינו מנוח מובאת בשולחן ערוך. הרי מותר להתפרנס. זאת אומרת, לא רק שרבינו מנוח אומר שזה מותר, אלא זה עדיין נקרא לשמה. והעוסק במצווה, פטור מן המצווה, כל מיני דינים. אז הוא פטור מן המצווה. הולך בדרך, קור תפילין, אז הוא פטור מתפילה, מקריאת שמה, לא יודע מה. זה שיטת התוספות. שישי זה התוספות, הכל תקין. אבל הרמב״ם לא כך. וגם רבין אברהם בן הרמב״ם. כל דבר שהוא לא לשמה, נפחה לו שיעתו על פניו. וכל דבר יעסוק אדם תורה שלא לשמה וכו'. זאת אומרת, הוא לא אומר זה בסוג זה, זה בסוג זה. על הכל ועל הכל. כלומר, מצוות שלא לשמה, זה גרוע ביותר. ובכל זאת תעשה. אף על פי זה גרוע ביותר. כי זה יביא ללשמה. אבל אין לזה ערך עצמי, אלא זה יביא ללשמה. יש ערך עצמי לעלות פה במדרגות? לא. אבל בלי זה אני לא יכול ללמוד. תעלה במדרגות. מה נעלה? ככה משמע מהרמב״ם, רבי אברהם בן הרמב״ם. קיצוני לכאן ולכאן. זה מייאש. אומר בלטניה בהלכות תלמוד תורה לבלטניה בפרק האחרון. אפילו מי שנפחה לו שלייתו על פניו וחולו וזור חולו, זה בעולם הזה. אבל בגלגול אחר, זה יתהפך לטוב. זה לא ילך לי. הברקה מיוחדת להסביר את הרמב״ם על פי תורת הגלגולים. לא, זה לא הרמב״ם, זה השיטה שהרמב״ם מביא. אז יש חיסרון, מה לא לשמע. גם מסילת ישרים בהתחלה. תאריך לי מידת הזירות, מידת הזריזות, הוא לא מזכיר לשמע. העיקר שתהיה אדם טוב וזה וזה. איך אמרו בישיבת הגאון מבילנה? לעולם יעסוק אדם בתורה שלא לשמע. זה, הלוואי, הלוואי. פעם מישהו אמר לי, למה אתה סומך על הפוליטיקאי הזה? הוא עושה לא לשמה. אמרתי, לכן אני סומך עליו. כי הוא עושה לא לשמה. אז הוא יעשה את עבודתו כמו שצריך. כי זה לא לשמה. אם כן, אני לא דיברנו, לא שאחרתי. גם לא לשמה יש אור, אורה. גם לא לשמה יש? זה עושה אורה בעולם. עושה אורה. כן. אז תירצנו גם לפי... אבל פי שמרב ציודה משמע שולח גבשת התוספות. מדרגות ולא לשמה. אבל הרמב״ם תקיף. זה לא שווה כלום.
אבל בכל זאת תעשה. כי זה מביא. ולתניה מוסיף, במסתרים, זה גם פועל. לא בגלגול הזה, זה בגלגול הבא. כן? מסיעת ישראל בהתחלה, אומר, הוא לא דורש לא לשמה. הוא לא דורש לשמה. העיקר תעשה, תעשה, תעשה. כשמגיע לחסידות ופרישות ולטהרה, טהרה זה לשמה, הוא מעלה וזה. זה לא שווה כלום. מה זה שווה? אבל קודם אמרת שזה שווה והוא צדיק. נכון, אבל עכשיו הוא התקדם. זה כמו יש ילד, כיתה א', עשה, אוי, יפה מאוד, יישר כוח, 10. עושה אותו דבר בכיתה ג', אבל זה 0. אבל אמרת, היא לי 10. אז זה היה 10, אבל אתה התקדמת. זה 0 עכשיו. אז זה מסילת ישרים. מסילה, לאט לאט. טוב, נעשות באמונה, כן? איפה הרמב"ם אומר את זה? את מה? שמצוות לא ישמע זו שווה. האמת שאני לא זוכר. אני אפילו לא זוכר איפה רבין אברהם בן הרמב"ם אומר את זה. הכל רשום לי בבית. אז תחפש, לשמה. טוב, בעל התניא, אני יודע, זה בפרק האחרון. יש גם קונטרס אחרון. יודעים, תוספת. שם, יכול להיות ששם הוא מביא. זה קל למצוא. כן. בהתחלה, אבל נצטרך לשאר עם כותב, נטועה ולא שווה כלום. כי הפרק הראשון זה על כל הספר. אבל אחר כך, כשהוא מתחיל בפרק השני, שזה המדרגה הראשונה, אז הוא אומר, זה מעולה, זה נפלא, אתה צדיק. צדיק, מדרגה גבוהה מאוד, צדיק. אבל יש יותר גבוה. לעומת היותר גבוה, זה קטן. נעשות באמונה. אם אז המקיים מצוות לא מתוך אמונה, זה לא מביא אור על העולם. אז למה שיקיים מצוות? כי זה נחמד. כמו שאמר איש דתי, יש לי חבר, חילוני, הוא מקיים מצוות. חלק. למה? אמר, אני דתי לתיאבון. יש מומר לתיאבון, הוא דתי לתיאבון. מצוות נחמדות. טוב, בסדר. לא יודע אם זה הרבה אורה, אבל זה טוב. יש בארצות הברית social orthodox. דתיים חברתיים. אתאיסטים חלק. פורים, פסח, כי זה מגבש את הקהילה. מבינים? צריך קהילה מגובשת. אז מה נעשה? נדבר, נקשקש, נשחק קלפים. ככה עושים דברים טובים. אבל מחציתם אתאיסטים. זה לא מצוות מתוך אמונה. זה ממש לא לשמע. זה לא יכול להיות לשם השם אם הוא לא מאמין בשם. ממש לא. יש תשובה של הרב פיינשטיין. האם אתאיסט יכול לברך? הוא אומר לו, זה שם השם לשווא ברכה לבטלה. זה חידוש מבריק. כיוון שהוא לא מאמין בשם, הוא אומר ברוך אתה השם, אז זה לבטלה, אז אסור שיברך. וזה חידוש. עדיין הוא רוצה לברך שבח, כן, אני רוצה לשאול. טוב, אז תריך מתוך אמונה. עכשיו, יש קושיה. מתוך שלא לשמע ולשמע. אבל יש הרבה אנשים. מלמדים תורה באוניברסיטה. חילוניים, דתיים לנחסה, והם לא מגיעים ללשמע. כי הם לא רוצים להגיע ללשמע. פה מדובר על אדם, אני רוצה לעבוד לשמה, אבל מה אני יכול לעשות? אני עוד לא במדרגה הזאת, אני מתבייש,
בסדר, אתה תגיע. אבל אם אדם, טוב לו ככה, איך אדם יגיע לדבר שהוא לא מחפש? אני מחפש להגיע לעיר, אבל זה רחוק, ובכל יום אני צועד כמה מטרים. בסדר, תגיע. אורה של חיים ושל טוב. חיים. חיים אמיתיים. ראיתי בספר של הרב מרדכי ציון, שוטה שואל חלק דלת. יש לו שאלות מוזרות שם. אז גם הוא שואל אותי הרבה פעמים, אני עונה לו ככה בדרך. הוא אמר, הרי כתוב אדם ימית את עצמו באוהל, אם כן הוא מת, אז איך מותר לכהן להיכנס לבית המדרש? אז עניתי, זה מת מצווה. רב אחר אמר לו, לא, הממית עצמו לתורה, הוא חי באמת. אז זה תירוץ יותר טוב. ורב אחר ענה ארבעה עמודים, לא יודע מה, משהו ענות ארבעה עמודים, שאלות כאלה של פורים. טוב, תורה זה תורה. אז התורה אלה מצוות אשר יעשה אותם אדם, והחי בהם. ושל טוב, של כוח פועל. זה פועל על העולם, מקדם את העולם, מרים את העולם, התקדמות, התעלות, ושל גבורה כללית. נותן לאדם גבורה. מה זה גבורה? גבורה הכוונה להתגבר על קשיים. מאמר של הרב קוק, מאמר הרי הגדול והגיבור. יש אדם גדול, מחשבות גדולות וחשובות, אבל כשהוא נתקל בקשיים הוא מתקפל. ויש אדם הוא גדול, אבל הוא גם גיבור, הוא לא נכנע, הוא כותב את זה על הרב שמואל מוליבר. כמובן, זה גם נכון לגבי הרב קוק עצמו, ברור, שהיה גדול וגיבור. גבורה, להתגבר, זה בא מהקדוש ברוך הוא, הגבורה. במלחמה, צריך גבורה. אבל גם בחיי יום יום צריך גבורה. הנה גיבור, הכובש את יצרו. היא יוצאת לאיש הפרטי, ולאומה כולה. האדם מרוויח, וכל האומה מרוויחה. איך כל האומה מרוויחה? בסוד חיבור הנשמות. כל הנשמות, יש, כמובן, גם השפעה חינוכית. צריך לדבק בתלמידי חכמים, ואומר הרמב״ם, ולכל דעות, פרק ו', בגלל שזה דרכו של אדם להיות נמשך אחר רעיו וחבריו, ועושה למעשיהם שנאמר, הולך את חכמים יחכם ורואה כסילין ירוע. לכן צריך להידבק בתלמידי חכמים. זה השפעה חינוכית. זה כולנו מבינים. אבל פה הוא מדבר על משהו רזי. מהיופי והטוב. מה אכפת לי יופי? הראשונים אמרו, היפה, המועיל, והטוב. הערב, המועיל והטוב. יופי זה שטויות. יופי במובן הרוחני. אמת ויציב וטוב ויפה. וגם ילד קטן אומרים לו, זה לא יפה. מתכוון לומר שזה לא מוסר. גם הרב סולובייצ'יק והספר שלו על התשובה, מזכיר את הרב, את החיי אדם, שבבידוי אומר אדם צריך להתוודות על דברים לא יפים שהוא עשה. כוונה לא מוסרי. היופי והטוב, הגבורה והנצחיות. המצווה נותנת לאדם נצח. אבל אנחנו מתים. בסדר. נצח אחרי המוות. ויום אחד, תחי התמידים, בילה מוות לנצח. שיש בגניזה, בכוח סודות הטעמים של המצוות. אז יש טעמי מצוות, שאנחנו מסבירים.
למה צריך זקן? אומר הרב קוק, כי הידידות היא מושפעת על ידי המראה החיצוני של האדם. שאנשים עם זקן, עם אשת המחר אבו זקן וזה. אבל לכן זה מגבש את האומה. גם התפאות, כל אחד יש לו פאות. אז יש לו כזה פוצה, כזה קערה, קרחה. יום אחד ישבתי עם איש אנגלי, בשום מקום, נכנס בחור עם שיער מטלטל, ראה אותו. עכשיו זה באופנה, זה בקושי היה. הוא אמר, אגלי, מגלית, מגעיל. זאת אומרת, זה דוחה. ברור, אבל זה לא כל הטעם. והרמב"ם אומר, בגלל שעובדי עבודה זרה, גילחו, אל תשחית את הפה, כל הטעמים הם נכונים. אבל זה לא הטעם הבשבילי הרזי. יש טעם רזי לכל. הרמב"ם אומר, בריחות גדולה מאוד במורה נבוכים. למה קורבנות? כי יקריבו קורבנות לעבודה זרה. תגיד להם להפסיק, לא יפסיקו, אז טוב, אז שיקריבו לשם. אז כמובן, קמו עליו ראשונים, הרמב"ן ואחרים, שפכו עליו סוללה. אבל הרמב"ם, במשנה תורה, בסוף הלכות מעילה, אומר, הקורבנות, זה דברים עמוקים, עם סודות, ובזכות הקורבנות מתקיים העולם. סתירה. אומר אבינו אברהם בן הרמב"ם, וכי רק טעם אחד יש לאבי מורי. אסור לנו לתת שני טעמים, טעם בשביל אריסטוטלים, וטעם פנימי בשביל. כל טעמי המצוות הם טובים. זה עושה את המצווה טעים. אחד אוהב את המאכל הזה עם מלח, אריסטוטלי, אחד אוהב את המאכל הזה עם סוכר. הרב הירש. ספר חורב, כל תרי"ג מצוות טעמי מצוות. וגם בפירושו לתורה המפוזר. זה פירוש בטעם גרמני. אבל הרבה דברים הם גם מדברים אלינו. זאת אומרת, לא כל דבר גרמני הוא פסול. ומה הוא מסביר? שהמצוות הן סימבולים. סמלים. כלומר, המצווה מזכירה לך, מעמיקה בך, דבר גדול וקדוש. בספר אורות, אנחנו לא שוללים, לפני כן, בסוף איפה, אנחנו לא שוללים את ההסברה הסמלית. אבל כמובן, זה לא הכל. מותר. כנראה, גרמניה, אוהבים סדר, משמעת, ומאוד מקפידים על סמלים. אצלנו פחות. בצבאות בעולם, איזה סדר, איזה משמעת, איזה... אצלנו נהג בזמן. מילואים, הפקרות, ולים עושים תרגילים משותפים עם אמריקאים. טוב, שעת ארוחה. עומדים בתור לקבל, אמריקאים בתור מסודר. והישראלים נדחפים, ומזיגים, אומרים אמריקאים, מה זה? אני יודע, אנחנו חברים, זה בסדר. רפול אמר, בבקשה, מילואים ניקים, לא ללכת עם כפייה. מה זה פה צבא ערבי? זה לא... לא שמים לב לסמלים. אבל גרמניה, אז הסמלים, זה חשוב. אז יש לו פירוש שהמצוות הן סמלים.
בוודאי שהם לא רק סמלים, מה השבת זה סמל של בריאת העולם, אלא יש בתוך המצווה סודות. האריז"ל מסביר את הסודות. נו, אז יודעים. כן, הבעיה שאנחנו לא מבינים מילה אחת מה שהאריז"ל אומר. כי האריז"ל, הוא לא מדבר בשפה שלנו. הוא מדבר בשפה רזית. הוא מדבר בקוד, בקוד. כמו במלחמה, יש כזה קוד. כדי שלא יבין. וכמו כן, כל מי שמרפא עצמו מדברי תורה, אפילו מצווה קלה, אין בו כוח לעמוד בצרה. אפילו מצווה קלה. לא, חנוכה, לא חמור כמו שבת. אז זה ההפך. אין לו כוח לעמוד. אין לו גבורה, אין לו חיים, אין לו. מצווה אחת. מחלישה אותו. כמו בגוף. עם עבר אחד. לא מתפקד טוב, אתה על הפנים. אפילו אם זה עבר קטן, זה לבלב. אי אפשר, צריך הכל. וכל מי שעושה את המצוות כולן, הוא מחזיק בתורה בלא רפיון, כוח החיים שהוא גנוז ביסוד טעמי תורה, עושה בו את שלו. הוא מקיים מצוות, כולן. בגמרא. שחררתי את הפסוק. אמר יש לקיש, שגם מי שלא עושה מצווה אחת, גינו. אמר רבי יוחנן, מי שלא מוצא, עושה אפילו מצווה אחת, גינו. זה על פסוק. אומר רבי יוסף הלבו, אני לא מבין, לא ריש לקיש רבי יוחנן. אם לפי רבי יוחנן, מי שלא מוסה אף מצווה, גינו. מצווה אחת, גן עדן. אז מי שלא מצב כל המצוות. אם תרופה אחת מרפא, אז למה לתת מלא תרופות? ריש לקיש, אדם לא יקיים. גינו, ניפגש כולנו בגינו. תירוץ, שניהם צודקים, מדרגות. מצווה אחת, גן עדן אחד, שתי מצוות, שני גן עדן, שלוש מצוות, שלוש גן עדן. מדרגות. בזה, יש הרבה ביטויים. בין עולם הבא, מוזמן לעולם הבא, חלק לעולם הבא, זה מעניין, חלק. יכול להיות חלק קטן, חלק גדול, חלקים. אז יש כוח חיים גנוז. חיים לנצח אחרי המוות, וגם חיים בעולם הזה. כי אין חתך חד בין העולם הזה לעולם הבא. איך אמרו בישיבת יבנה, ברכות, לא זוכר, יוזיין, תראה עולמך בחייך, קרם ביבנה. אין להם חלק לעולם הבא, לא כתוב, לא יהיה להם חלק, אין לו חלק. עכשיו כבר אין לו חלק לעולם הבא, אז לא יהיה לו. רבי הרב צודה אמר, על מה שכתוב, עולם הזה פרוסדור, עולם הבא טרקלין, מיליוני הפלוארסנטים שבטרקלין, הם עירים בפרוסדור. ואתה מתקדם, מתקדם, עוד יותר, עוד יותר. זה רצף. אז יש לו חיי נצח בעולם הבא, ויש לו גם חיי נצח כבר בעולם הזה. יש לו טעם, שבת, אחד מ-60 מעולם הבא. בזמירות, מעין עולם הבא אצל חזל אחד מ-60, אף על פי שאינו מרגיש בעת עשייה ולימוד, כל תוספת כוח גשמי וברוחני בקרבו.
זה הקושיה. קושיה מודרנית אצל היוונים, ואחר כך זה חזר לפני 400 שנה, מה שנקרא רנסנס, תחייה. תחיית מה? מה קרה מתחייה? יווניות. שנתחתה על ידי הנצרות. איך אנחנו אומרים? זה טריפה, זה נבלה. ואחר כך זה חזר. אני לא מרגיש. אני לא מתחבר. אני לא מוצא שם את האני שלי. אנחנו מכירים את השפה הזאת. השפה משתנה, אבל הרעיון כבר קיים במערב כבר כמה מאות שנים. נכון? אתה לא מרגיש. אז מה אם אתה לא מרגיש? בגלל זה הראייה, חתנו של הרב קוק אומר, אני לומד תורה ואני לא מרגיש עילוי. עונה לו הרב קוק, גם אני לא. נגמר אני עושה. ואחר כך הוא אומר, אל תדאג, אתה תרגיש. אבל לא תוך כדי. כמו האמא שומרת לילד, תאכל כדי שתגדל. הוא עומד מול הראי, אוכל ולא גדל. בסדר, תראה, עוד שנה שאתה יותר גדל. אז אדם הוא לא מרגיש. אפילו תפילה, אדם אומר, אני לא מרגיש. אני לא מתרגש, אני לא מתלהב. אחד שאל אותי, התפללתי 18 שעה ו-10 דקות. בכוונה עצומה. אבל שכחתי יעלה ויבוא. אגב, אני צריך לחזור על זה. אין לי כוח. 5 דקות. אז הוא אומר לי, אז מה שהתפללתי שעה בכוונה, בלי יעלה ויבוא, זה שווה פחות מ5 דקות, אם יעלה ויבוא. אמרתי לו, כן. אבל מה אתה אומר? הוא אומר, אני אומר מה שאתה שומע. פעם ביקרו בישיבה, שני חסידי סטמר. מדי פעם הם מבקרים. יש סטמרים ציונים באמריקה. הם לא מפרסמים את זה, שלא יוצאים צרות. מהים, מדברים איתי, קונים ספרים. הוא מסתכל שם. זה אין לי. זה אין לי, יש להם הכל. אז אמרתי להם, בשם האדמו"ר מגור, שיש אלפי אלפי הלכות תפילה, אין הלכה אחת שחייבים להתרגש. אמרו, נפלא, נפלא, נפלא. הרב שלנו אמר, הסרקשיס זה סיטרי אחרא, זה סטן. טוב, זה הגזים, הוא קצת. אבל לא. ודאי. אם אדם מתרגש בתפילה יותר טוב, אבל אין חובה להתרגש. זה עניין מדרגות. כן, מה אתה אומר? חסידות זה מצווה גדולה להיות בשמחה, כתוב. שמה? מצווה גדולה להיות בשמחה. מצווה גדולה להיות בשמחה. חסידות זה מתחבר לרגש. כן. זה אמר לי ברור. יש מצווה שאני לא מתחבר. טוב, ידעתי מה שרוצה לשאול. האם הוא חייב לקיים? לא, טעיתי. האם מותר לי לקיים? כי הרי התורה זה שמחה. אז אם זה לא משמח, אז טוב. מצווה גדולה להיות בשמחה. זה לא כתוב, לא בתורה, לא במשנה, לא בגמרא. ובצוואה של הנתיבות. הוא אומר, אל תקשיבו לאנשים שאומרים מצווה גדולה להיות בשמחה תמיד. אם מובילים אדם לגרדום על אבונותיו, אז הוא בשמחה? הרי אתה מלא אבונות. אז מה יש לשמוח? אלא הוא אומר, כשאתה עושה מצווה, אתה שמח. כן, תחת אשר לא עבדתם, יש כך בשמחה. אני שמח שעשיתי מצווה, אני שמח שלמדתי תורה, זה נכון. אבל מה זה כל הזמן אתה שמח?
קושי על רבי נחמן. איך רבי נחמן לא מכיר את הקושי הזאת? ודאי הוא מכיר. והוא מסביר. אי אפשר רק לצטט רבי נחמן שורה אחת. הוא בעצמו אומר, איך אפשר להיות כל הזמן לשמחה? יש רעב, יש פוגרומים, יש שרות צרורות מהבוקר עד הערב. במיוחד בזמנו. אז הוא אומר, זה תלוי מה אתה מחפש. שמחת הגוף או שמחת הנשמה. אם אתה מחפש שמחת הגוף, אתה לא יכול להיות תמיד בשמחה. הוא רעב, הוא חולה, לא נאמה בשמחה. חרגו את אישו, לא נאמה בשמחה. אם אתה מחפש שמחת הנשמה, אתה יכול תמיד. כי הנשמה בכל מצב, יש לה מה לעשות מצווה. אתה בריא, אתה חולה, אתה בית הסוהר, אתה בן חורין. כלומר, האמירה, מצווה גדולה להיות בשמחה תמיד, תרגום, מצווה גדולה להבין שהחיים זה הנשמה ולא הגוף. אבל אם הוא יגיד משפט כזה, לא יקשיבו. איך שהוא אומר, יקשיבו. יש מחלוקת על רבי נחמן. יש אומרים שהוא אומר שטויות מראש עד סוף. בצורה מאוד חריפה, כי יש שם ביטויים שאי אפשר לתאר. שבלטניה הוא הר של זבל, אני יודע מה משהו. ומי שלומד מורה נבוכים, תומה זורחת על מצחו, ואפשר לראות את זה בדברים האלה. שאפשר, וכולם צריכים להיות ברסלבים, והוא הכי גדול מכל הדור, מכל הדור. אז יש דוחים לחלוטין. ויש שאומרים לנו, גם הרב ציודה אומר ככה, הוא אדם גדול, הרי מחפקו, אדם גדול וקדוש. אבל הוא אומר דברים מוזרים. אז להבין את הדברים המוזרים. לא לחשוב שהוא חולג על התורה. אלא מה הוא אומר? הוא עומד מוזר. הוא אומר מוזר כדי לעורר. כמו רבי עקיבא אמר, עם נרדם בשיעור. מי ילדה 60 ריבו בקרס אחד? התעוררו, יוכבת, כי משה רבינו שקול. אז הוא אמר דבר חריף שהתעוררו. אז רבי נחמן אומר דברים חריפים, כדי שאנשים יתעוררו. אבל הוא גאון וקדוש. זאת אומרת, זה הכל פנים. ככה, יש איגרת של הרב קוק, הרב ציודה מובד בספר צבי קודש, ובספר נתיבות ישראל, הוא מביא את רבי נחמן ברצה גדולה. אז הביטויים החריפים, זה כדי להוכח. הרמב"ם אומר דבר אחר. הוא אומר להיות שמח, זה מידה טובה. הלכות דעות פרק א'. דרך האמצע, לא להיות כל החיים שלו עונן ועצב, ולא להיות כל החיים שלו צוחק ומהתל, אלא חייב להיות שמח כל ימיו בנחת. כלומר, מצב נפשי, לא דיכאוני, ולא זה, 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 השתולל. מניה דפרסיה. יש מחלה נפשית כזאת, קשה, קשה מאוד. יש רגעים, הוא במניה, תגיד את זה, הוא שמח, הכל טוב בעולם, הכל מהיר, וזה, והוא משיח, או חצי משיח. דיכאון. בוכה, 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 בוכה. זה נורא. איזה ייסורים. אז יש אדם, הוא במניה, הכל טוב, הכל טוב. ויש אדם, הוא בדיכאון, הכל רע, הכל רע. טוב, זה לגבי השאלה, להיות בשמחה תמיד. רמב״ם, בהלכות לולב בסוף, שצריך לקיים מצוות בשמחה, שנאמר תחת שמחה, שמחה שהוא עושה מצווה, עושה מצוות האל. מגיד משנה, אבל בשביל מצווה לפעמים זה קשה מאוד. אבל הוא שמח שהוא עושה את המצווה, כי זאת המטרה של אדם על יד אמות. אז הוא שמח. מה, זה קל לטבול בקרח? לא, ודאי זה לא קל.
אבל הוא עושה, כן. הרב הזכיר ששמחה היא שמחת הנשמה, אבל יש את המשל על בת מלך, שעכשיו כל מה שיעשה הכפרי, הוא לא יכול להחזיר לך מה שהיה בארמון. נכון. אתה אומר שאי אפשר לשמח את הנשמה עד תום. נכון. אבל אפשר לשמח קצת. כל מצווה משמחת את הגמרא, את המשנה, את הנשמה. אבל אי אפשר לומר, זהו, מספיק. המשל שם אומר שהנפש לא תמלא, שתענוגים, תענוגי גוף, לא יכולים לספק את האדם ולהביא אותו לידי עושר. כמו בת מלך, אתה מביא לה ברבורים וסלב ודגים, זה לא משמח אותה. כי היא רוצה דביקות אלוקית. אז זה אותו דבר שאמר רבי נחמן. שמחת הגוף. הוא אומר, אפשר להשיג תמיד, אבל אנחנו אומרים, שמחת הגוף גם לא נותנת לאדם עושר באלף. ושמחת הנשמה נותנת לו עושר. עכשיו אתה צודק. יש מדרגות על גבי מדרגות. איננו מרגיש, אבל כל תוספת כוח גשמי, כל סוגות, הוא בכל עת מצוא, אבל כשזה עומד על המבחן, כשהוא בתוך הקרב, שכוח החיים יכול דרוש להתגלות, יצא אור חיים עצור, כוח חיים אני שהיה עצור הוא מתגלה. אני במשבר, אני במשבר, מה אני אעשה? זה קצת מאוחר. היית צריך לגור הרבה כוחות נפש, ואז עכשיו לא היית במשבר. המפקד, כן, אני קצין של יחידה, כן, יורים עלינו, כן, מה לעשות? עכשיו אתה שואל בטלפון. אז בשביל מה עברת קורס קסינים? עכשיו זה מאוחר מלאמצע הקרב. אז אדם אומרים, צריך לחזק אותו בעת משבר. אבל בעת משבר תחת אש, קשה מאוד לחזק אותו. אפשר לחזק אותו על יסוד כל הרכוש שלו. זה כן. אז, אבל בכל זאת מצווה לחזק. נכון. אז אתה צריך להקשיב לו הרבה. אתה רואה את נקודות הכוח שיש לו, ועל פי זה אתה מחזק אותו. כן. עת מצוא לא הכוונה לכאורה כאילו שעת רצון כזאת של הקדוש ברוך הוא? אפשר לומר שעת רצון, אבל אפשר גם לומר עת מצוא הכוונה כשזה עומד על הפרק. הוא אומר עת מצוא שכוח החיים דרוש להתגלות. אני אומר שכוח החיים דרוש להתגלות יש פסקי ביניים לגבי לעולם לא ימנע אדם עצמו מבית המדרש. אתה אומר עת מצוא שעכשיו הוא צריך למסור נפשו על התורה ועל הקדושה. טוב, זה גם נקרא ניסיון. יש את מצו שקרה לו דבר קשה, יש מצו שעכשיו הוא בישיבה והוא צריך ללמוד, ואין לו חשק, אין לו רצון, אין לו כוח, אין לו כלום. מה לעשות? זה היית צריך לאגור לפניך. אבל כל פנים לא צריך להתייאש, אפשר. אפשר, מועד בית, מועד בית. אשר נגנז על ידי התורה והמצוות, הוא מחמם את הלב, הוא מאיר את הנשמה. הלב זה מרכז האדם, עצם האדם. זה מחמם את האדם, שלא חי בעיצבון. ומאיר את הנשמה. אם כן, הבנו שהסיכום של כל מה שיש כאן הוא פשוט. במצוות גנוז טעם רזי. שאנחנו לא מכירים והוא לא מתכוון להסביר אותו. אלא זה מעשה יצירה. זה יוצר יצירה חדשה באדם. ובעולם, ובהוויה. אמנם זה לא בא לידי ביטוי תוך כדי, אבל לעת מצוא, כשהכוח הזה נצרח,
כדי להתגבר על קשיים, או כדי לטפס. הנה, הכוח הזה נמצא. טוב, עד כאן בעזרת השם. חנוכה שמח, שכחתי לומר.